Want to speak real Hebrew from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at HebrewPod101.com. Hi everyone, shalom. My name is Yara and this is Hebrew Weekly Words. This week's theme is computer words. So not my thing, but sure, let's have fun. The first word is מחשב נייד, a laptop computer. אני צריכה לקנות מחשב נייד חדש, כי שלי כבר לא עובד. I have to buy a new laptop computer because mine doesn't work anymore. That's the sad story of my life right now. מחשב שולחני, desktop computer. אחי הקטן יושב כל היום מול המחשב השולחני שלו. My younger brother sits all day in front of his desktop computer. Get up. Do something with your life. מדפסת. Printer. A printer is a lot of fun if you have a cat. If you have a cat, you know what I'm talking about. They keep chasing the pages that come out of the printer like, who are you? What do you want from me? יש לי מדפסת צבעונית. I have a color printer. מיקרופון. Microphone. This is the weird thing I have right here that, I mean, looks like a tiny beetle. It's not a beetle. It's a microphone. דבר למיקרופון, לא שומעים אותך. Talk to the microphone, we can't hear you. מקלדת, keyboard. A friend of mine once pranked me and changed two buttons in my keyboard. I can't blind type, so it took me a while to understand what's going on. המקלדת שלי רועשת. My keyboard is noisy. And this is the end. Oh my God, we learned so much today. Thank you so much for watching Hebrew Weekly Words. Be sure to check out our website and we'll see you next week on Hebrew Weekly Words. Bye. How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? איש ואישה מדברים על העיצוב של כרטיס הביקור של החברה. על איזה עיצוב הם יחליטו? יש לנו עיצובים חדשים לכרטיס הביקור של החברה. איזה את חושבת שהכי טוב? בוא נראה. אני חושבת ששם החברה צריך להיות יותר גדול. בסדר, אז זה צריך להיות אחד מאלה. נכון. אני אוהבת את אלה כי שם החברה מופיע בגדול ולמעלה. לאחד מהם יש מקום לתמונה. מה את חושבת? אני חושבת שזה עושה את הכיתוב קטן מדי. כן, הכיתוב יכול להיות קצת קשה לקריאה עם התמונה. בסדר, אז בוא נלך על השני. על איזה עיצוב הם יחליטו? איש ואישה מדברים על העיצוב של כרטיס הביקור של החברה. על איזה עיצוב הם יחליטו? יש לנו עיצובים חדשים לכרטיס הביקור של החברה. איזה את חושבת שהכי טוב? בוא נראה. אני חושבת ששם החברה צריך להיות יותר גדול. בסדר, אז זה צריך להיות אחד מאלה. נכון. אני אוהבת את אלה כי שם החברה מופיע בגדול ולמעלה. לאחד מהם יש מקום לתמונה. מה את חושבת? אני חושבת שזה עושה את הכיתוב קטן מדי. כן, הכיתוב יכול להיות קצת קשה לקריאה עם התמונה. בסדר, אז בוא נלך על השני. גבר משוחח עם אישה לגבי לוח הזמנים של הנסיעה שלו. מתי הוא חוזר הביתה? אתה נוסע בשבוע הבא, לא? כן. אני נוסע ללונדון ביום שלישי. אהיה שם שני לילות. ואחר כך אתה נוסע לפריז? כן. אני נוסע לפריז ביום חמישי ונשאר שם לילה. לאחר מכן, אחזור הביתה. אז תוכל להצטרף לפגישה ביום שבת, נכון? כן, אוכל. מתי הוא חוזר הביתה?
גבר משוחח עם אישה לגבי לוח הזמנים של הנסיעה שלו. מתי הוא חוזר הביתה? אתה נוסע בשבוע הבא, לא? כן, אני נוסע ללונדון ביום שלישי, אהיה שם שני לילות. ואחר כך אתה נוסע לפריז? כן, אני נוסע לפריז ביום חמישי ונשאר שם לילה, לאחר מכן אחזור הביתה. אז תוכל להצטרף לפגישה ביום שבת, נכון? כן, אוכל. גבר בוחר מושב בטיסה שלו. איפה המושב שלו? יש לכם מושבים פנויים בטיסה של מחר בלילה? רק רגע, בבקשה. במחלקת תיירים? כן. תודה על ההמתנה. כן, עוד יש לנו כמה מושבים. יופי. אני מעוניין לשבת ליד המעבר, בבקשה. לצערי, כל המושבים ליד המעבר מלאים. אני מבין, אבל איני מעוניין לשבת באמצע. האם תעדיף לשבת ליד החלון, אם כך? כן, בבקשה. איפה המושב שלו? גבר בוחר מושב בטיסה שלו. איפה המושב שלו? יש לכם מושבים פנויים בטיסה של מחר בלילה? רק רגע, בבקשה. במחלקת תיירים? כן. תודה על ההמתנה. כן, עוד יש לנו כמה מושבים. יופי. אני מעוניין לשבת ליד המעבר, בבקשה. לצערי, כל המושבים ליד המעבר מלאים. אני מבין, אבל איני מעוניין לשבת באמצע. האם תעדיף לשבת ליד החלון, אם כך? כן, בבקשה. Want to speak real Hebrew from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at HebrewPod101.com. אישה מדווחת על מחירות של תיקים. איזה תיק הכי נמכר? זהו הדיווח לגבי תיקי הנשים שלנו שהשקנו בחודש שעבר. קודם כל, לגבי צבע, שחור היה הנמכר מספר אחת, ואחריו לבן וכחול שמיים. צהוב לא נמכר טוב. צהוב לא נמכר טוב. מה לגבי הצורה? התיקים בגודל גדול נמכרו יותר מהגדלים הקטנים, תיקים שאפשר לשים בהם מחברות בגודל A4 או מגזינים היו הכי פופולריים. בסדר. לגבי הידיות, האור היה פופולרי יותר משרשרת. אני מבין. נראה שתיקים שיכולים ללכת עם סגנון רשמי נמכרים יותר. נכון. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להשתמש בצבעים רגועים יותר, כמו בז' או חום. לקולקציה החדשה שלנו. בסדר, אז בואי נלך על צבע בז' כצבע החדש הבא. את יכולה להפסיק את היצור של התיקים הצהובים. אוקיי. איזה תיק הכי נמכר? אישה מדווחת על מחירות של תיקים. איזה תיק הכי נמכר? זהו הדיווח לגבי תיקי הנשים שלנו שהשקנו בחודש שעבר. קודם כל, לגבי צבע, שחור היה הנמכר מספר אחת, ואחריו לבן וכחול שמיים. צהוב לא נמכר טוב. צהוב לא נמכר טוב. מה לגבי הצורה? התיקים בגודל גדול נמכרו יותר מהגדלים הקטנים, תיקים שאפשר לשים בהם מחברות בגודל A4 או מגזינים היו הכי פופולריים. בסדר. לגבי הידיות, האור היה פופולרי יותר משרשרת. אני מבין. נראה שתיקים שיכולים ללכת עם סגנון רשמי נמכרים יותר. נכון. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להשתמש בצבעים רגועים יותר, כמו בז' או חום.
לקולקציה החדשה שלנו. בסדר, אז בואי נלך על צבע בז' כצבע החדש הבא. את יכולה להפסיק את היצור של התיקים הצהובים. אוקיי. סטודנט וסטודנטית מנהלים שיחה תוך שהם מסתכלים על מערכת השעות של הקורס שלהם. בחרו את מערכת השעות של הסטודנט ביום המפגש. עלינו לקיים מפגש בנוגע למצגת הקבוצתית הבאה שלנו. נכון. מתי אתה פנוי? אני בא ללימודים בימי שני, רביעי וחמישי. אז יום רביעי או חמישי יתאים לשנינו, כי אני כאן בימי שלישי, רביעי וחמישי. מה לגבי יום חמישי אחר הצהריים? בימי חמישי אני בשיעורים עד השעה השלישית. אני יכול להספיק אחרי שיעור הכלכלה של השעה השלישית, אבל אחר כך אני עובד משעה חמש, כך שיהיה פנוי רק לשעה. זה נשמע קצת קצר מדי. אז מה לגבי יום רביעי? מלבד שיעור היסטוריה מודרנית בשעה השנייה ושיעור חוק בינלאומי בשעה הרביעית, אני פנוי. אני מבינה. לי יש שיעור בהיסטוריית אסיה בשעה השלישית ואחר כך עבודה בערב. מה לגבי מפגש מוקדם בבוקר כדי שנדבר עד שתתחיל השעה השנייה? ובכן, אני לא איש של בוקר. למה שלא ניפגש ביום חמישי? אתחיל את העבודה שלי ליום אחר. בסדר. בבקשה פגוש אותי בקפיטריה כשיגמר השיעור. בחרו את מערכת השעות של הסטודנט ביום המפגש. סטודנט וסטודנטית מנהלים שיחה תוך שהם מסתכלים על מערכת השעות של הקורס שלהם. בחרו את מערכת השעות של הסטודנט ביום המפגש. עלינו לקיים מפגש בנוגע למצגת הקבוצתית הבאה שלנו. נכון. מתי אתה פנוי? אני בא ללימודים בימי שני, רביעי וחמישי. אז יום רביעי או חמישי יתאים לשנינו, כי אני כאן בימי שלישי, רביעי וחמישי. מה לגבי יום חמישי אחר הצהריים? בימי חמישי אני בשיעורים עד השעה השלישית. אני יכול להספיק אחרי שיעור הכלכלה של השעה השלישית, אבל אחר כך אני עובד משעה חמש, כך שיהיה פנוי רק לשעה. זה נשמע קצת קצר מדי. אז מה לגבי יום רביעי? מלבד שיעור היסטוריה מודרנית בשעה השנייה ושיעור חוק בינלאומי בשעה הרביעית, אני פנוי. אני מבינה. לי יש שיעור בהיסטוריית אסיה בשעה השלישית ואחר כך עבודה בערב. מה לגבי מפגש מוקדם בבוקר כדי שנדבר עד שתתחיל השעה השנייה? ובכן, אני לא איש של בוקר. למה שלא ניפגש ביום חמישי? אתחיל את העבודה שלי ליום אחר. בסדר. בבקשה פגוש אותי בקפיטריה כשיגמר השיעור. סטודנט וסטודנטית מסתכלים על מודעות לחיפוש עבודה. לאיזו עבודה הסטודנטית תגיש מועמדות? תגיד, מה אתה חושב על העבודה הזו? השכר לשעה די גבוה. בטח. השכר נראה מעולה, אבל באמת תוכלי לחלק עיתונים? בטח. אני טובה ברכיבה על אופנועים, אבל אני מוטרדת מלקום מוקדם. מה לגבי זה? השכר לא כל כך גבוה, אבל את יכולה לעבוד יומיים או שלושה בשבוע ולהתחיל לעבוד מהערב. מה זה? קופאית בסופרמרקט, אה? זה יהיה נחמד לעבוד אחרי הלימודים. זו עבודה בבית קפה. יכולה גם להיות טובה. או, כן. אני אוהבת את המקום הזה, וזה בדרך לאוניברסיטה. לא רע, אה? לאיזו מהם כדאי לי להגיש מועמדות? בין איזה שתיים? בית הקפה וחלוקת העיתונים? כן. השכר בחלוקת העיתונים ממש טוב. טוב, החלטתי. כנראה שפשוט אצטרך לקום מוקדם. לאיזו עבודה הסטודנטית תגיש מועמדות?
סטודנט וסטודנטית מסתכלים על מודעות לחיפוש עבודה. לאיזו עבודה הסטודנטית תגיש מועמדות? תגיד, מה אתה חושב על העבודה הזו? השכר לשעה די גבוה. בטח. השכר נראה מעולה, אבל באמת תוכלי לחלק עיתונים? בטח. אני טובה ברכיבה על אופנועים, אבל אני מוטרדת מלקום מוקדם. מה לגבי זה? השכר לא כל כך גבוה, אבל את יכולה לעבוד יומיים או שלושה בשבוע ולהתחיל לעבוד מהערב. מה זה? קופאית בסופרמרקט, אה? זה יהיה נחמד לעבוד אחרי הלימודים. זו עבודה בבית קפה. יכולה גם להיות טובה. או, כן. אני אוהבת את המקום הזה, וזה בדרך לאוניברסיטה. לא רע, אה? לאיזו מהם כדאי לי להגיש מועמדות? בין איזה שתיים? בית הקפה וחלוקת העיתונים? כן. השכר בחלוקת העיתונים ממש טוב. טוב, החלטתי. כנראה שפשוט אצטרך לקום מוקדם. נשיא חברה ומזכירתו משוחחים בטלפון. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן. פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? נשיא חברה ומזכירתו משוחחים בטלפון. איזה מסמך תמסור המזכירה למחלקת המחירות? היי, תוכלי לעשות לי טובה? יש מסמך על השולחן שלי ואני צריך שתמסרי אותו למחלקת המחירות. כמובן. איזה מסמך זה? אני חושב שהוא במעטפה הכחולה. במעטפה הכחולה. ובכן, יש שתי מעטפות כחולות על השולחן שלך. נכון. יש חותם אדום בפינה הימנית למעלה של המעטפה. המעטפה עם החותם הירוק היא של המסמך שאנחנו מחלקים בהדרכת הגיוס. זו עם החותם האדום. בסדר, הבנתי. מצוין. אז בבקשה תמסרי אותה למחלקת מחירות עד אחת בצהריים, ותוודאי שהיא תגיע ישירות למנהל. את מכירה אותו, נכון? כן. פגשתי אותו ודיברנו כמה פעמים. יופי. ותוכלי למסור את המעטפה השנייה למחלקת משאבי אנוש? כן, אדוני.